השלב הראשון הוא רישום הדומיין. אם מדובר באתר עם סיומת של דומיין ישראלי, אז ניתן למצוא רשימה של רשמים מוסמכים באתר isoc.org.il. כאן בתשתיות נוכל למצוא רשימה של הרשמים המוסמכים. בואו נבחר באחד מהם ונמשיך בתהליך רישום הדומיין. תחילה לבצע בדיקה האם הדומיין שאנו מעוניינים לרשום פנוי. אני מעוניין לרשום את הדומיין linuxbook.co.il. לחץ להמשך. פנוי. נלחץ על הזמן. אני מעוניין לרשום דומיין נוסף, html.book.co.il. נלחץ להמשך. פנוי. נזמין גם אותו. נזמין עכשיו. כמו שאתם רואים, יש כרגע רשימה של שני דומיינים שאני מעוניין לקנות. נמלא את הפרטים. זיפ קוד, טלפון, אותו טלפון משמש גם כפקס, שם פרטי, אימייל. כאן יש לציין את כתובת ה-IP או ה-domain name של אותם שרתים שאותה חברה שאני משתמש בה בתור חברת אחסון, חברה שמספקת לי שירות לאחסון הקבצים, אחסון הקבצים של האתר, של כל אחד מהאתרים שיש לי. אני עובד עם חברה בשם E-Apps, וכאן אפשר לראות בדיוק את השם של השרת ש-E-Apps משתמשת בו בתור DNS סרבר. זה אחד, יש עוד אחד שנוכל להוסיף. הערות או הוראות מיוחדות אין. נשאר בהזמנה בטופס מאובטח, או אתם יודעים מה? בואו נעבור לשימוש בפייפל. נמשיך לשלב הבא. יש לנו כאן פירוט. נעשה צ'קאוט באמצעות פייפל, למרות שיכולתי גם לשלם באמצעות כרטיס אשראי בחברה הספציפית הזאת. כיוון שכבר יש לי אקאונט, אני אבצע לוגד אין לאקאונט. ונלחץ על כפתור pay, רק שאת הכתובת אני אעדכן. וכעת נלחץ על pay now. וואלה. ההזמנה התקבלה וניתן לצפות שתוך כמה שעות זה יבוצע.